נראה כי שוק השעונים החכמים שדהר בשנת 2016 חוזר ובגדול, וסמסונג מובילה אותו עם השקתו של הגיר S3. השעון החדש מהווה כשדרוג לדגם הקודם והפופולרי ביותר של סמסונג בתחום, ולכן הציפיות ממנו גבוהות. מה חשבנו עליו? בסקירה המלאה. כמו קודמו, גירז 3 שמר על המראה העגול, הוא מגיע בשתי מהדורות. האחת קלאסיק עם מראה מעודן, והשנייה פרונטיר במראה מחוספס, כמו זה שאצלנו כאן בסקירה, כאשר בעיצוב הכללי הוא נראה מצוין, ובמבט חטוף קשה להבחין כי מדובר בשעון חכם. בהשוואה ל-S2, הגירז 3 מעט גדול ועבה יותר, הוא מגיע עם מסך 1.3 אינץ' מסוג AMOLED החביב עלינו, ומלבד זאת הוא מגיע עם סוללה גדולה יותר, וכן כל הדגמים מצוידים במקלט GPS. בכל הקשור לממשק המערכת, סמסונג ממשיכה לעבוד רק עם טיזן, מערכת הפעלה בקוד פתוח המשתלבת מצוין בשעונים חכמים מתוצרתה, ומזכירה מאוד ביכולות שלה את מערכת אנדרואיד וויר של גוגל. תחילה זאת טבעת הניווט, אותה ראינו בדור הקודם, היא מאפשרת מעבר מהיר בין התפריטים והאפשרויות השונות בממשק המערכת, זאת כמובן בנוסף למחוות ההחלקה, כאשר ההתמצאות היא קלה ופשוטה. נוכל לקבל את כל ההתראות במכשיר הנייד שלנו, בין אם מדובר באנדרואיד או iOS. היתרון של הצג הגדול בולט כאן בעיקר, כך שהטקסט גדול וברור יותר. נוכל להשיב לחלק מן ההתראות, לשלוח סמיילי, אפילו לנסות להקליט במקרה הזהירה. אולם בניגוד לאנדרואיד וויר, לא נוכל להשיב לחלק נכבד מההתראות, אלא רק בשירותים נבחרים, וגם אז לא יוצג לנו כל השרשור, אלא רק ההודעה האחרונה. בסדרת הגיר, סמסונג שמה דגש על מאפייני הספורט, ובגיר S3 היא שילבה גם מקלט GPS ונגן מוזיקה פנימי עם מחסון של 4 גיגבייט, כך שאפשר לצאת לאימון בלי הצורך בטלפון צמוד. ישנם סוגי אימון רבים, כולל מעקב אחר צעדים ודופק הלב, כאשר כל הנתונים מסתנכרים לאפליקציית S-Health של סמסונג. חיזון של טיזנון, או אולי בכלל כל שעוני גיר, הוא במבחר האפליקציות, אומנם יש את כל היישומים הסטנדרטיים שאפשר למצוא בשעון חכם, ויש גם חנות עצמאית. אולם המבחר דל למדי, ובעיקר נוכל למצוא שם עיצובי שעון והרבה פחות אפליקציות ממה שקיים אצל המתחרים. זמן הסוללה של הגיר S3 הוא מבין הטובים שיש, כאשר הוא הצליח להחזיק לנו כ-4 ימים רצופים, זאת בתנאי שלא השתמשנו בפונקציות מיוחדות מעבר לקבלת ההתראות, ובימים בהם יצאנו לאימון ועבדנו עם ה-GPS ועומד הדופק, זמן העבודה הממוצע עמד על כ-2 ימי שימוש. הגיר S3 מציג לטעמנו מקצה שיפורים בהשוואה לדגם הקודם, והשינויים העיצוביים בפרט משווים לו מקרה יוקרתי הלקוח מעולם השעונים הקלאסיים. הגדלת המסך מאפשרת קריאה נוחה יותר וחוויית הממשק שופרה גם היא. טבעת הניווט סביב המסך ממשיכה להיות אחת הדברים הנוחים ביותר בגיר S ובתחום השעונים החכמים בכלל. שירותה של סמסונג במערכת הפעלת טיזן מאפשרת תמיכה מושלמת במכשיריה, אולם היא לא הגדילה מספיק את אמצעי האפליקציות, במיוחד לאור השיפור במערכת האנדרואיד, וזה ממש חבל. מחירו של הגיר S3 עומד בישראל על 1,700 שקלים, לא יקר במיוחד בהשוואה לשעונים מתחרים, אבל גם לא מדובר באביזר זול, ונחשב כמוצר נלווה לטלפון החכם שלנו.